מזל טוב מנוחה, אני אוהב אותך. היום לידת מנוחי. מנוחי ביתי היקרה והאהובה, מזל טוב לרגל יום ההולדת ה-20. גיל 20 זה גיל מחייב, זה כבר נכנסים לחיים עצמם. את כבר נכנסת לחיים כבר לפני כמה שנים כבר נכנסת לחיים עצמם. בכל אופן אני מאחל לך בעזרת השם שיהיה שנת הצלחה, שכל מה שאת חושבת להשיג ורוצה להשיג, שהכל יבוא בקלות ובשמחה ובשפע ובשלוות הנפש, והכל יהיה ברגוע, ורק תהני בלי סוף על האופנוע שם בכביש מהיר שם. וואי. בעזרת השם שיהיה שנת בשורות, חתן, כל מה שאת רוצה בעזרת השם הכל יגיע. מנוחי אוהבים ומתגעגעים, מזל טוב. מנוחי המקסימה, בחורה עצמאית שלנו, מזל טוב ליום הולדתך ה-20, מחלקת קידומת, מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, תתחתני, שיהיה לך בית, ילדים, עבודה, והכל מתוך שמחה, ושווה לבקר הרבה, אוהבים אותך. ביי. מזל טוב. למנוחי. מה את רוצה לאחל לה? רוצה להביא לה את הסמיילי? כן. שתמיד תהיי שמחה ומאושרת ושיהיה לך טוב. אנחנו מתגעגעים אלייך מלא ואוהבים אותך. חסרה לנו פה ממש. הנה שרה רוצה לנסוע לביתר, אבל מנוחי באמריקה. תגידי לה מזל טוב ונשיקות. אוהבים אותך מלא. מנוחה היקרה, מלא מזל טוב לרגל יום הולדתך ה-20, מחליפה קידומת. בעזרת השם שתהיה לך שנה מוצלחת וטובה, שכל מה שתבחרי לעשות יהיה לך הכי טוב והכי בהצלחה שיש, שתהיי תמיד שמחה ומאושרת, תעשי כיף, תעשי חיים. זהו, רק טוב, בעזרת השם, שהכל יתגשם לטובה, אוהבים ומתגעגעים. מנוחי מזל טוב ליום הולדת 20 עד 120, שתהיי תמיד שמחה ובריאה ומאושרת, ושיהיה לך טוב איפה שלא תהיי ומה שתבחרי לעשות, ומתגעגעים עלייך מאוד. ומזל טוב, תגיד מזל טוב. שלום מנוחי, אני רוצה לברך אותך לרגל הגיעך לגיל 20, שתהיי חסידה אמיתית של הרבי, ותהיי יראת שמיים ולמדנית, ושתמצאי חתן בעזרת השם במהרה, שיהיה חכם, שיהיה יפה, שיהיה עשיר, שאני אוהב אותו, שיהיה לך כל מה שאת רוצה, שיהיה לך אופנוע, תהיי איתו בדרכים ישרות, וזהו, שכל משאלות בייך יתגשמו. מנוחי, אני מאחלת לך שתמשיכי להיות הילדה הכי חמודה במשפחה, הכי מתקרבת לי, ושתצליחי בכל מה שאת רוצה, וצריכה, ואוהבת, שיהיה לך טוב, שיקבלו אותך איפה שתהיי, בכל מקום שאוהבו אותך. אני אוהבת אותך ומאחלת לך הכי שתבואי לפה ותקומי איתי בבית ואיתי בחדר. מנוחי, אני מאחלת לך מלא מזל טוב ליום הולדת 20. איך את בת 20? זה קצת חשוד אבל בסדר, כאילו עוד שנה את כבר יכולה לשתות אלכוהול באמריקה. קיצור, אני רוצה לאחל לך שיהיה לך רק טוב, תהיי תמיד בשמחה ובסיפוק בכל מה שאת עושה, ותמיד יהיה לך תהיי מאושרת ושמחה, ופשוט תמשיכי להיות את בן אדם מדהים, והלוואי עליי כל הכוחות שיש בך, יש לך אותך. וקיצור, אני אוהבת אותך מלא וממש מחכה לראות אותך כבר, ושנדבר יותר כל יום לפחות, לכל הפחות, ושתמצאי את בעלך והוא יהיה חמוד ומקסים כמעט כמוני,
ותקימו בית מקסים בישראל. לא, בחול, איפה שבא לך. בקיצור, I love you, וסליחה על החשיכה. ביי.